אם היינו מבינים לפני מי אנחנו קוראים כל יום קריאת שמע פעמיים באהבה, אם היינו מבינים מי זה האלוה שבשבילו אנחנו מורידים את העיניים שרואים בחורה, אם היינו יודעים מי זה האלוה שאנחנו סותמים את הפה שיש לנו לדבר לשון הרע, לפני מי אנו משרתים בכלל, איזה זכות יש לנו. ואת זה הקדוש ברוך הוא אוהב יותר מהכל, שבן אדם מקריב את עצמו על גבי המזבח, מקריב את העיניים שלו על גבי המזבח. אשריך מי שמקריב את העיניים שלו לכבוד השם יתברך, אשרי מי שזובח את היצר שלו לכבוד השם יתברך, את הלשון שלו הוא מביא לקדוש ברוך הוא. מישהו אמר לי, מוכן את הצוואר שלי, מוכן למות בשביל הקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, אל תמות, תחיה, יותר קשה לחיות בשביל הקדוש ברוך הוא מלמות. אל תביא לו את הצוואר שלך ותמות, תביא לו את העיניים שלך ותחיה, תזבח את היצר הרע שלך ותחיה. זה נראה שבן אדם באמת הוא עבד השם. אל תעשה לנו פעם אחת חד פעמי, היית גיבור חד פעמי, קפצת לאש לכבוד הקדוש ברוך הוא ולא עבדת את הפסל, מגיע לך עולם הבא. אבל בוא נראה אותך כשאתה צעיר, לא שאתה זקן ולא יכול לעשות כלום. דף י"ט מסכת עבודה זרה, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים תחתיים לא עמד במושב וניסים לא ישב. אמרה הגמרא, אשרי האיש בהיותו איש הקדוש ברוך הוא משתבח בו. כשאתה יכול לעשות עבירות ואתה לא עושה ומקריב את היצר הרע שלך על המזבח, למה הם שרו על המזבח? יופי לך מזבח, יופי לך מזבח. אשרי מי שמקריב את החיים שלו וזובח את היצר הרע שלו לכבוד השם. מסירות נפש, זה מה שהשם רוצה לראות. ואנשים כאלה שמוסרים את הנפש שלהם, איתם הקדוש ברוך הוא עושה מהפכה.